אני חוזר על שאלתך. כיוון שאתה אומר שהקדוש ברוך הוא בלתי מוגבל, וכיוון שאנחנו אמרנו שהניסים פועלים על פי חוקיות, וגם השכר והעונש, לכאורה יש סתירה בין שתי הנקודות. כי אם יש חוקיות, אז הקדוש ברוך הוא מוגבל. ואם הוא לא מוגבל, אז אין חוקיות, כי הוא יכול להתערב. ואם גם הניסים חוקיים, אז אין כאן התערבות כביכול בחירית של הבורא, רצונית, אלא שיש כאן חוקיות. זו השאלה שלך? תשובה. הקדוש ברוך הוא לא ביטל השגחתו בעקבות החוקיות הרוחנית. כלומר, זה שאנחנו אומרים שיש סדר לניסים, ושהשכר והעונש הגשמיים פועלים כסיבה ותוצאה בעיגון מידת הרחמים, זה לא מבטל את ההשגחה הפרטית. כי כל הקיום של החוקים האלה דורש חידוש בטובו בכל יום תמיד. כשאתה אומר, כך אומר דקארט, כשאתה אומר שיש חוקי טבע, אתה לא מייתר את הבורא חס ושלום. אתה רק אומר שבמקום שהבורא יתפוס את החול שלא יתפזר, ישנה חוקיות שתופסת את החול שלא יתפזר, ואת החוקיות הזאת הקדוש ברוך הוא תופס. זה כל הסיפור. לא מעבר לזה. ההשגחה מייתרת את החוקיות. תשובה. ההשגחה מייתרת את החוקיות בעיני המתבונן. כי אם ההשגחה פועלת על פי החוקיות, ההשגחה נראית החוקיות בעצמה. כלומר, אין סתירה בין ההשגחה לבין החוקיות. כי אם החוקיות הרוחנית אינה מוכרחת, אלא היא חוקיות בעקבות רצון השם, כאשר רצון השם מתמיד, אנחנו רואים בזה חוקיות. וכשרצון השם מתמיד, זה נקרא השגחה פרטית. החוקיות ניתנה לשם שאדם יראה משהו שיביא של חוקיות. זה כבר פרשנות שלך. אז למה היא נוסעה? הקדוש ברוך הוא לא צריך חוקיות. אין חוקיות. הכל נס אמרנו, אומר הרמב"ן. אין חוקיות. רק רצון השם הוא קבוע. וכשאתה רואה רצון קבוע, בעיני האיש החומרי רואים חוקיות. זה הכל. אנחנו פשוט חיים בעידן שיש בו חוקיות. אבל לפני 500 שנה המושג חוקי טבע לא היו קיימים. ההגדרה חוקי טבע לא היו קיימים בתודעה שלנו. לא ידענו לנסח אותם. אבל הם היו. הכוונה מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, היא גם על חוקיות הטבעית וגם על חוקיות הניסית. כיוון שהוא מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, החידוש בכל יום תמיד יוצר אצלנו אשליה של חוקיות.